דחוף איזה בוסם אתה ממליץ לקיץ. תעיף. טידין טין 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 טידין טין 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 שחרשוף רנסנס, אורטו פריזי ברגמאסק. טוב חברים, אפשר חריגות להישאר מדורה גם מפקד. קיץ. כולם שומעים אותי. שחרשוף, פיקו ירד. כמובן. טוב חברים, בדרך נאמר לכולם, נאמר את זה כך. אני רוצה להתחיל בכמה נושאים שאתם התפלפתם בנושא הזה. לכו למקום, חלאס, נו. ואם לאחר אחרת התהליכים עדיין מתפספים לשדר. אז תמתין דארי, בסדר? אחרי כמה דקות בחוץ אנחנו נקרא לך. תפסיקו להיות טיפשים ולצחוק מהחרא הזה. בוא נמשיך. מה שאני בא לומר, הבטון לא קורא פה על הקשר. אם אתם אוהבים קרמל ווניל, וואו! אימא'לה, יואו, נותר נדר, אימא'לה, איזה בשרים, יש לי כנוס העולם. צ'ט, הפסדתי מול הפנים שלכם 5,000 ג'יימס והחזרתי 4.5. אתה דמות להשראה, לא, אל תגיד ככה, אחי, מה שקרה פה זה לא להשראה, אחי, אל ת... חבר'ה, תאמרו... יאללה על פי. הכי טוב. בן זון. פעם, תירס חם. מה אני רואה? אני שנייה מתדלק עם האופנה ואני בא. יאללה, תוריד, אף אחד לא תביא את מרקו, תעיף מישהו, יאללה. בוא נראה מה עם האוכל. אני מקווה מאוד שאתה מסטול ביטר, כי זה הולך לחוב. פרח כנראה לרמזיה. מה, ויקטוריה? אפשר בבקשה להיזהר עם זה? ויקטוריה אמרו לו להגב. אחי, הלו מישהו לא מסר ביטר, חלאס. מה חלאס? אני מלטף אותו בתחת. נמאס לי להיות זונה! תרוג אותו. זהו, למדת? וואי, זה חזק עם הנייטסטיק על האופנוע, וואלה, זה מרדים. זה טאק, אחי, הוא נראה... יואו! אתה רואה איזה טוב זה ה-SMG הזה, אחי. תוך שנייה, בן אדם נרדם. אני ליצן רפואי, אני אוהב את אחותי, ונגעתי בפעמיים. לא טבלתי היום. אחי, אתם מוכנים? אני מוריד את זה עם הכובע הלבן, ותפרקו את חבר הדרדלה שלו. יאללה, כנסו! איזה הבדלים, אחי, נדר. כל החדר... היא מזמינה הפוך לשנינו ורק מתלוננת על החום, אז אני אומר לה, תתפשטי, אני פה בלי קונדום. 1,000 דרכים לעשות זה ידוע, הראש שלי אומר לי, עזוב אותנו, אני אף אימא. תביאו את סול ונגמר הוויכוח. אני מדמר,